לאומית, בכל מסך אני יכול להיכנס ולכתוב לדוגמה סינוסיטיס, על מנת לקבל על ידי חיפוש מורחב את כל הפציינטים שהיה להם סינוסיטיס. לדוגמה, ניסיוני ירדן, כתוב לי, נמצא בשאלון לקוח בסדרת טיפול מיום ג' 31/5/2011, בתלונה הראשית, כתוב לגבי סינוסיטיס. ככה אני יכול למדוד מאחד לאחד, לדוגמה ניסיוני יואל, גם נמצא בשאלון לקוח בסדרת טיפול מיום כך וכך, ואני מקבל לגבי האינפורמציה עליו, אותו דבר ניסיוני עידו, את כל האינפורמציה. ככה אני יכול להגיע לכל מיני דברים שעשיתי בעבר, ולקרוא במהירות, לקבל על זה רקע, ולנסות מתוך זה להפיק לקחים, מסקנות וכו'.